תמיד שאני נוסע בו, הוא נראה לי כל פעם חדש, לא אותו שביל. ואפשר להגיע לכל מיני נקודות מפתיעות, סוג של חופש כזה, זה פרידום. כולם יודעים שיש פה איזשהו שקט כזה ו... ומשהו אחר. בתור מוזיקאי ברמת השרון, האמת שתמיד חלמתי על המקום הזה. בתור מקום לגור פה. זה הבית. פה יש את החברה, את האהבה, את החברים. פה הכל מתחבר למשהו אחד. הכי טבעי לך לעשות מה שאתה יודע שאתה רוצה לעשות. הציורים התחילו להיות מאוד מאוד מושפעים מהים, והים נהפך להיות המקום שאני הולך לקבל את הרעיון. ואת ה-state of mind של מה אני הולך באמת אחרי זה גם לצייר. אווירה מאוד קהילתית סביב הגלישה, סביב החיים, החופש, הביחד. חוף עם... יש בו משהו מיוחד. קודם כל שזה האומבריק. כל אחד האומבריק שלו זה החוף המיוחד. בשבילנו מיוחד כי גדלנו בו. אני על הים פה. אז זה מקום עצירה, אנשים באים לספוק את האווירה, אפילו גם בימים שאין גלים, באים לשבת עם הכוס קפה ולהקשיב לשקט. ויש שקט פה. ביום שיש גלים פה, זה מדהים. אתה יודע, זה לא שאנחנו בטיול גלישה, אבל הסגנון חיים שפיתחנו לעצמנו הפך להיות כמו טיול גלישה ישראלי.